קוראים לי אורן מערוץ ריל סמודי, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון שיחה כזה. זה לא שיחת בנות כי זה לכולם. לפני שאנחנו מתחילים, תכתבו לי למטה כמה אחוזים יש לכם בטלפון עכשיו, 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 שאתם צופים בסרטון הזה. ויש לי כמה הודעות ממש ממש קצרות, אל תדאגו, אני לא אחפור, מקווה לפחות. הדבר הראשון הוא שמי שלא ראה עדיין את הסרטון הקודם שהעליתי, זה סרטון ממש ממש מגניב, אני צריכה את העזרה שלכם, אז אני ממש ממש מבקשת שאם לא ראיתם אותו עדיין, תלכו לראות אותו. ספוק מופיע שם, אלרוב מופיע שם, ואחד ממי שהולך להגיב שם באמת הולך להיפגש איתי ולעשות איתי סרטון, אז שווה לבדוק את הסרטון הזה, יהיה קישור אליו למטה ובסוף הסרטון, ובבקשה בבקשה לכו לצפות בו. הדבר השני הוא שאם אתם רואים את הג'קט הזה שם מאחורה, זה ג'קט לתחרות שאני עושה באינסטגרם. מישהו שהגיב באינסטגרם על התמונה של הג'קט הולך לזכות בו ב-300 שקל לקניות ב-H&M. אגב, זה ג'קט שאני הכנתי. אז אם זה משהו שמעניין אתכם, לכו גם לאינסטגרם שלי ותצטרפו לתחרות הזאת עם H&M. ואולי אתם תזכו, מי יודע? אוקיי, אז היום אנחנו הולכים בעצם לדבר על המילה לא. זאת מילה שאנחנו שומעים המון המון ביום יום, אנחנו אומרים אותה המון, זאת מילה שמופיעה בשפה העברית המון, אבל למרות הכל, כל כך הרבה מאיתנו מתקשים להגיד לא לסיטואציות מסוימות. פשוט אני בטוחה שיש כאן אנשים שצופים ואומרים, בונה זה אני לא מצליח להגיד לא למלא מלא דברים. זה יכול להיות להגיד לא למישהו שמבקש לכבד אותו בכיתה עם האוכל שהבאת, להיפגש עם חברים שלא ממש בא לך להיפגש איתם עכשיו אבל לא נעים לך, מלא מלא סיטואציות. יש כל כך הרבה אנשים שמתקשים להגיד לא, מתביישים להגיד לא. חשבתי שאני אדבר על זה היום ואולי אני אוכל לעזור לכם. אני לא גורו, אני לא פסיכולוגית ואני לא באמת מקצועית בעניינים האלה, אבל חשבתי לתת את ה-two sense שלי, לדבר על זה קצת. מה רע? את הסרטון הזה חברה שלי ממש ממש טובה הציעה, ואני אמרתי בואנה זה רעיון ממש ממש טוב, אז אנחנו הולכים לעשות את זה היום. אנחנו הולכים קצת לדבר על המילה לא. כן! אנחנו הולכים לדבר על המילה לא! אז מאיפה בעצם מגיע הקושי הזה להגיד את המילה לא? יש שני דברים. הדבר הראשון הוא שבילדות שלנו, כשאנחנו ילדים, כשאנחנו תינוקות אפילו, מלמדים אותנו לציית לגורמים שהם גדולים איתנו, מורים, הורים, לא להגיד לא למשהו שמישהו מעלינו אמר. מאוד מאוד מושרש בחברה, זה דבר שכאילו אם הבוס שלי אומר לי לעשות משהו, אני אעשה את זה. בצבא, אם המפקד שלי אומר לי לעשות משהו, אני חייב לעשות את זה. ככה זה מושרש לנו לאורך כל ההתבגרות שלנו, להגיד כן. והדבר השני זה כדי להיות חלק, להרגיש נאהבים, לא לאכזב אף אחד. אני חושבת שזה אחד הדברים הכי הכי חזקים, וזה כזה נשען קצת על הדבר הקודם שאמרתי, אבל זה באמת משהו ממש בפני עצמו. מה שמפחיד בלהגיד לא זה שאתה יכול להצטייר כלא נחמד, כלא רוצה לעזור, כלא נמצא שם בשביל אחרים, והפחד שלא יקבלו אותך אחרי זה הוא מאוד מאוד גדול, והוא מאוד מאוד לגיטימי, ואני מבינה אותו לגמרי. קודם כל לא תמיד צריך להגיד לא, כאילו לא כל החיים צריך להגיד לא, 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 לא. לא. אבל הרבה פעמים יש רגעים, וזה בדיוק העניין של אנשים שאומרים יש לי בעיה להגיד לא, זה בדיוק הקטע. שהרבה פעמים אתה רוצה להגיד לא, אתה לא מרגיש שזה מתאים לך מכל מיני סיבות שהן שלך, אבל אתה לא מצליח להביא את עצמך להגיד בעצם, תקשיבו, כרגע זה לא מתאים לי. אני זוכרת שכשהייתי בכיתה ז', ממש ממש בהתחלה, ממש ממש בימים הראשונים של בית ספר, כשעוד לא ידעתי ממש שהולכות להיות לי בעיות חברתיות, מאוד מאוד חיפשתי חברים, וגם אנשים אחרים חיפשו חברים, מי התחבר איתם. הייתה איזה ילדה אחת שידעתי שהיא תהיה ממש ממש פופולרית בכיתה, הייתה מאוד מאוד יפה, מאוד גבוהה, מאוד מגניבה, רציתי להיות חברה שלה. אני הייתי מביאה מנות חמות לבית ספר כדי לאכול בהפסקת צהריים, והיא תמיד הייתה מבקשת ממני את המנה חמה שלי. לא היה לי נעים להגיד לא, כי רציתי שהיא תהיה חברה שלי, לא רציתי לתת לה את המנה חמה שלי, אני הבאתי אותה גרל, זה שלי, אני רציתי לאכול את זה. אבל לא הצלחתי להגיד לה לא, כי חשבתי שאם אני אגיד לה לא, היא לא תרצה להיות חברה שלי, לא תרצה לשבת איתי. ולמעשה, מה שאני למדתי אחרי כמה פעמים שהבאתי את המנה חמה שלי, זה שהיא לא באמת רוצה להיות חברה שלי, היא רק רוצה את המנה חמה שלי, ושזה לא שווה את זה לשבת עם בן אדם שאני רוצה להיות חברה שלו ואני נתתי לו, אבל הוא יושב איתי רק אם אני נותנת לו. אז כאילו, אם לא הייתי נותנת לה את המנה חמה שלי, היא לא הייתה יושבת איתי בהפסקת צהריים ולא הייתי מעניינת אותה. ו... אז היא לא באמת רצתה להיות חברה שלי, אז כזה מהר מאוד אמרתי לעצמי, טוב, אני פשוט אגיד לה לא, כאילו, אני רעבה, אני רוצה את המנה חמה הזאת, אני הבאתי אותה. יש מלא מלא אנשים, באמת מלא מלא אנשים, שפשוט לא מצליחים להגיע למסקנה הזאת. הם יודעים את זה, הם יודעים שאם הם יגידו לא, כנראה לא יקרה כלום, או שיקרה משהו, אבל זה יהיה לטובה, אבל הם לא מצליחים להביא את עצמם למקום הזה. דווקא בגלל שיש לך את הפחד הזה שאם תגיד לא למישהו, הוא יפסיק להסתובב איתך והוא יפסיק לאהוב אותך, יש מצב שזה באמת יקרה. אני חייבת להודות שזאת פשוט
פשוט לא חברות אמיתית. חברות לא מתבססת על דברים חומריים שאתה נותן לבן אדם כדי שהוא יהיה חבר שלך. חברויות מתנהלות על זה שאתם נהנים לבלות ביחד, שכיף לכם ביחד. אני חושבת שאם אתם מפחדים להגיד לא לחברים שלכם על כל מיני דברים שאתם באמת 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 לא רוצים לעשות, אז אני חושבת שכדאי לכם לנסות להגיד לא בשבילכם. כי בעצם כשאתם באמת לא רוצים לעשות משהו אבל אתם אומרים כן, אתם מקריבים מעצמכם. אתם בעצם אומרים, אני שם את עצמי בצד, אני הולך להגיד עכשיו כן בגלל שיותר חשוב לי מה שהבן אדם הזה יחשוב עליי מאשר איך אני מרגיש. ולפעמים אולי צריך לעשות את ההקרבות האלה, שזה דברים באמת באמת ממש מסוימים, אבל בדרך כלל, אם אתם לא רוצים לעשות משהו, זה בסדר גמור, מותר לכם לא לרצות לעשות משהו. גם הבן אדם השני שאתם מדברים איתו והוא מבקש מכם משהו, גם הוא לא רוצה לעשות דברים. אני חושבת שללמוד להגיד לא זה דבר ממש ממש חשוב. אז קודם כל אתם צריכים לזכור שכשאתם אומרים לא לדברים שאתם באמת לא רוצים לעשות, ואני לא מדברת איתכם עכשיו על לא לעשות שיעורי בית או כל מיני דברים שאתם באמת חייבים לעשות, אני מדברת איתכם על דברים שמבקשים מכם ואתם ממש לא חייבים לעשות. אני באמת ממליצה לכם להתחיל להגיד לא לדברים ממש ממש קטנים, לראות איך האנשים האלה מגיבים. להגיד לא בצורה שהיא מכבדת ומנומסת, כלומר לא להגיד, היי, שני, אני יכולה בבקשה קצת מהאוכל שלך? לא ככה. להגיד, תקשיבי, אני ממש ממש מצטערת, אני רעבה, אני הבאתי אוכל כדי לאכול ואני ממש ממש רעבה ובא לי לאכול את האוכל שלי וזה בסדר, אם יישאר לי ואני אהיה שבעה, אני מבטיחה שאני אביא לך, אבל אני לא יכולה להבטיח לך את זה כי אני באמת באמת רעבה. וזה בסדר! זה בסדר! אם הבן אדם השני מתעצבן עליכם, אז או שהוא יסלח לכם תוך כמה דקות, או שזה באמת באמת כנראה בן אדם שמשתמש בכם בשביל משהו ואתם לא רוצים. אני לא חושבת שאתם רוצים בחיים שלכם אנשים שהם חברים שלכם כדי להשתמש בכם. אם אתם רוצים לתת, תיתנו, אבל אם אתם מרגישים שאתם לא רוצים לתת, אתם לא חייבים לתת, אתם לא אחראים על הבן אדם הזה, וזה תקף להמון המון דברים. אם אתם מרגישים שאתם כן רוצים לתת, וזה באמת ישמח אתכם לתת, וזה לא יפגע בכם אם אתם תיתנו משהו או תגידו כן, אז תגידו כן. אבל אם זה פוגע בכם, אתם מרגישים שאתם תיפגעו מזה ואתם תדפקו מזה, אם אתם תגידו עכשיו כן, אז אל תגידו כן, בשבילכם, בשביל עצמכם. אתם באמת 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 לא חייבים להרגיש רע להגיד לא, זה כל כך כל כך חשוב. אני כל כך מבינה את זה, אני כל כך יכולה להבין את התחושה הזאת של קשה לי להגיד לא, אני לא מסוגל, אני מפחד שלא יאהבו אותי. אבל אתם חייבים לזכור שכולם אומרים לא. כולם אומרים לא. גם האנשים שאתם מפחדים להגיד להם לא, אומרים לא. כולם אומרים לא. כולם לא רוצים לעשות דברים. אף אחד לא מקריב 100% מעצמו, ויש אנשים שכן והם לא נהנים מזה בסופו של דבר. נתינה וחברות זה עניין של כיף, זה עניין של זה בא ממני, זה בא ממקום טוב, אני רוצה לתת, אני רוצה לתרום, אני רוצה לעזור. כשזה מתחיל להרגיש לכם שאתם כבר לא עוזרים, אתם מנוצלים ואתם לא רוצים את זה יותר, זה לא מצב שאתם רוצים להיות בו, אז הגיע הזמן להתחיל להגיד לא. אני גם לא אוהבת לשמוע לא, אף אחד לא אוהב לשמוע לא, אבל זה חלק מהחיים. זהו, אני מניחה. לפני שאתם עוזבים את הסרטון, אני רוצה שתכתבו לי למטה סיטואציה שבה היה לכם קשה להגיד לא. אולי אני אוכל לעזור, או אולי סמודי אחר יוכל לעזור. ואם אתם גם רוצים להצטרף למשפחת הסמודיז שלנו ולהמשיך לדבר איתנו על דברים ועל נושאים, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראות ממני כל פעם שעולה סרטון חדש. אל תשכחו לראות את הסרטון שאני משאירה כאן עכשיו בסוף, וזהו, אני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, ביי!